זה המנכ״ל? הוא לא סגן ראש העיר. סגן ראש העיר. זה בועז ביטון, סגן ראש העיר. זה חמר אחד, אני לא מכיר. שלום לגולשי מיינט, אנחנו כאן במרכז העיר, יצאנו לברר עם תושבי חדרה, האם הם מכירים את חברי המועצה שלהם? בואו נראה. אז שלום, ממי אנחנו? לא חשוב, אני לא מכירה אותו. לא מכיר, בסדר, אני מעביר תמונות. רק שם פרטי אולי? נעמי. אני שס, אבל אני לא מכירה. מי זה הבחור הזה? לא מכירה? לא. צעירים, אולי אומר לך משהו? לא. מפלגת הצעירים, אוקיי. נמשיך הלאה, מי הבחור הזה? הוא מאוד מוכר לי, אבל אני לא מזהה. מהקואליציה, מהמפלגה של ראש העיר? זה המנכ״ל? לא, אנחנו מתעסקים בחברי מועצה. חברי מועצה, לא, אני לא יודע. לא, אוקיי, ממשיכים. מי זאת? לא, לצערי לא מכירה. גם לא מכירה? לא. וואו, אוקיי. חלק מהפרלמנטים של חדרה, נכון? אתם רוצים להגיד שמות פרטיים? ג'יימס. מומי. מיימון. אוחיון רפאל. שלום לכם. טוב, אז אנחנו כאן מראים לכם שש תמונות, תנסו לנחש, נראה אם תצליחו. אז מי זה הבחור הזה? אמור להיות מוכר? הנה דוד. בוא דוד. אנחנו עושים חידון קטן. לראות אם תושבי חדרה מזהים את חברי המועצה. קודם כל רואים, פרצוף טריפ. מה השם? מי? אני הוא? אני מכיר אותו, אני מנסה לזכר. מישהו מזהה? אני חושב הוא עובד בפרטנר, לא? כולם חברי מועצה. כולם חברי מועצה בחדרה. חדרה. לא מכיר. ימין. לא. אוקיי, בוא. ראש העיר, אם אני לא טועה? לא, חבר מועצה. חבר, מי אני לא מכיר את עצמי, אתה רוצה, אני אגיד לך, חבר מועצה בחייך, מה אתה, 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 אתה. מה השאלה, אבל מה השאלה? רק לזהות את הבן אדם. זה בועז. מי זה? זה בועז ביטון, סגן ראש העיר, מטעם שס. זה אני מכיר. כל הכבוד, ניחוש מוצלח. הבן של הרב ביטון. מי זאת? זאת צעירה, זה אינו מכיר. מי זאת חברת המועצה הזאת? לא, זו חברת כנסת. שיט ליטלמן. מי זה? זה ימין, זה הבן שלי. אמיר ימין, ימין, מה? אמיר ימין. חבר שלנו, בחור מוצלח, הוא יהיה בראש העיר הקרוב. עוד שתי תמונות. מי זה? זה מנהל בפרטנר. הוא חבר מועצה, אני מכיר אותו. מה? הוא חשכן שלי. נו, אז מה השם שלו? אתה לא יודע? שמות, אני לא זוכר שם. שם פרטי? לא יודע, אני... גזבר, אם אני לא טועה? חבר מועצה. מהמפלגה של ראש העיר. לא מכיר, יאללה. תמונה אחרונה, היא התמונה האחרונה הכי קשה, בואו נראה אם תצליחו. מי זאת? זו קפקזית, קפקזית, סגנית ראש העיר, קפקזית, לפי הפרובה שלה, קפקזית. היא יושבת במשרד. מזהים? לא. האמת שאלה גולדשטיין באמת קשה לפיצוח. אוקיי, אז אנחנו נודה לכם. נכון, אח שלי, אני לא קפקזי, נכון. אתה הבטחת לי תמונה יפה, אבל. בית אמר, תעשה לו תמונה. תקשיב לי. תן לי תמונה, אבל אני מקבל אותה? למה עוד מעט יש לי משפט, טבעתי את ההורים שלי. למה? למה אני מכוער? אני אראה את התמונה לשופט, יגיד לי, אתה לא מכוער. אנחנו מנסים לראות מי יודע מי הם חברי המועצה. אז מי זה? מי זה הבחור? לא מכיר אותו. אבל אמרת את השם שלו מקודם. יש אוהד מרחב. צודק. זה אוהד מרחב. זה אוהד מרחב. חבר מועצה. חבר מועצה. סגן ראש העיר. הוא לא סגן ראש העיר. סגן ראש העיר. ממלא מקום. לא ממלא מקום, כי ממלא מקום זה חדו... יש כמה, יש כמה. לא, אני לא מכיר אותו. מפלגה מן הסתם חרדית. בנצי. קרוב? מי עוד? לא יודע, אני מכיר את בנצי. לא. יאללה, בוא נתחיל. מה השם רק פרטי? יחזקאל. אז יש לנו את... מי זה? שי מה? שי ברכה. שי ברכה, יפה מאוד. לא, זאת היא העוזרת, זאת היא... מי זאת? עוזרת ראש העיר. נו, אבל מה השם שלה? רגע, לא זוכר. מי זאת? לא, אנה. קרוב. אניה. ממשיכים? זה בועז, זה לא בועז. הנה, זה בועז. מי זה? זה בועז, ביטון. ניחוש טוב.
זאת שעושה את הבלגן, איך קוראים לה? אני פעם ראשונה רואה אותה. תתחיל בשין. זאת עושה את כל הבלגן. אתה צודק, אתה צודק בגדול. היא מחדרה שלנו? היא מחפציבה. אוקיי, ואחרון, מי זה? זה חמר אחד, אני לא מכיר. אחרי שהם נבחרים, כבר הציבור לא מעניין אותם, ולכן הם גם לא דואגים שיכירו אותם.